בשנים האחרונות אנחנו רואים אימוץ מאוד נרחב של מנגנון הקונצנזוס Proof of Stake, הוכחת ההחזקה. אחת מהכותרות שבאמת ליוו אותנו בשנת 2022 זה המעבר של איתריום, מאיתריום 1 לאיתריום 2, שמבוססת על Proof of Stake. זה אומר שבשנים האחרונות בעצם אנחנו רואים כיצד מפרישים הצידה את מנגנון הוכחת העבודה, Proof of Work, זה שנמצא בבסיסו של ביטקוין, לייטקוין, דודג'קוין, וגם בבסיסו של קספה. קספה הוא מטבע דיגיטלי חדש המבוסס על רשת שדומה בארכיטקטורה שלה לבלוקצ'יין, אבל מביאה בעצם פתרון אלטרנטיבי לאיך להגיע להסכמה בין משתתפים ברשת בלוקצ'יין. והזמנתי את יונתן סומפולינסקי, שהוא המייסד של קספה, לשעבר המייסד והמנכ"ל של דאג לאבס, שזו השם של הטכנולוגיה, דאג, שיסביר מה הדברים שהוא ראה עוד מהיותו חוקר באוניברסיטה העברית, תחת פרופסור מאוד מוכר בתחום, כיצד עם הזמן הוא התפתח להכיר לעומק את האידיאולוגיה שעומדת מעבר לתחום, ואיך זה בא לידי ביטוי בבנייה שלו, של מודלים אלטרנטיביים שבאים לידי ביטוי בתוך קספה עצמו, ומה הביקורת שלו על Proof of Stake, על ביטקוין, לאן הוא רואה את עתיד התחום מתפתח, ובאמת שהייתה כאן שיחה מאוד מורכבת מצד אחד ומאוד מעניינת. יונתן מגיע מהרקע הטכנולוגי האקדמי, ואני שימשתי בתור המפרשן, שעושה סדר בעצם בדברים המורכבים שקורים במאחורי הקלעים, שמכיוון שאנחנו במועד שבו אנחנו בונים את התשתית, אנחנו צריכים להכיר אותם כדי לקבל החלטות טובות יותר כמשקיעים, כיזמים ועוד. אני רוצה להזכיר ששום דבר שיונתן או אני אומרים לא צריך ולא אמור לשמש כהמלצה לפעולה או כייעוץ השקעות, אלא אתם ילדים גדולים, תעשו את המחקר שלכם עצמכם וקבלו את ההחלטות לבדכם. עכשיו, בואו תכירו את יונתן. יוני סומפולינסקי, ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים קריפטו. מה שלומך? טוב, תודה. תודה שהזמנת אותי. בכיף, באמת כיף שאתה כאן. אני שומע כבר הרבה מאוד זמן על דאג, וכמובן היה לי את הצלילה שלי לתוך הטכנולוגיה, וגם שמעתי על קספה, וראיתי לנכון באמת להביא אותך כדי לעשות טיפה סדר בדברים האלו. אבל לפני כן, בוא נלך קצת אחורה, ספר לי קצת על הרקע שלך, מי אתה, מה צריך לדעת לגבי יוני. לא צריך לדעת כלום, אבל הרקע שלי הוא ב-2014, נכנסתי לי לתואר שני במדעי המחשב, בעברית. הגורל הביא אותי למעבדה של אביב זוהר, הגעתי מתחום המתמטיקה, אז לא עניינו אותי יותר מדי בעיות מעשיות, אבל אביב שכנע אותי שבעיית ה-latency בביטקוין היא מספיק תיאורטית, ויש לה מספיק אי שימושיות בעולם, לצורך העניין, והתחלנו לעבוד על פרוטוקולים חילופיים להקמות הקונצנזוס, לביטקוין. בשלב כלשהו הוצאנו מאמר בפרויקט המעבדה שלי, שהוא בעצם המאמר של גוסט. הוא נכנס לאיתריום לווייט פייפר, וזה פחות או יותר שם אותנו על המפה ואת הנושא הזה על המפה בעצם. כי בעצם ויטאליק בווייט פייפר אמר, אנחנו נשתמש בפרוטוקול אחר, שהוא לא פרוטוקול longest chain. וזה היה, וכבר כשאיתריום עשו את זה, אנחנו כבר היה לנו בפייפליין מאמר אחר, או נושא מחקרי אחר, של להחליף את זה בדאגים. אז מאז חקרתי בעיקר קונצנזוס, במודלי קונצנזוס שונים, שבעצם משפרים אחד את השני, סיימתי את הדוקטורט בעברית עם אביב זוהר, כמה שנים הפסקה בתעשייה, הלכתי להרווארד, פוסט-דוקטורט, עכשיו שם. פוסט-דוקטורט שלי יותר בתחום ה-DeFi, בעצם האינטרפליי בין קונצנזוס ל-DeFi. וזהו, ואז הוזמנתי לפודקאסט שלך. מגניב. אז באמת אני קצת אפרשן חלק מהדברים שקרו כאן. אז פרופסור אביב זוהר הוא דמות מאוד מוכרת בתעשיית הבלוקצ'יין ובעולמות הקריפטוגרפיה, ואכן באמת יחד עם המאמר שלך, או המאמר המשותף מצוין בווייט פייפר של איתריום, עם בעיות ספציפיות במודלים קונצנזוס, בביטקוין לבין איתריום עצמו.
דאג זה טכנולוגיה שאנחנו נדבר עליה כאן בהמשך, ואני משער בעצם מתוך הרקע הזה, שזו גם הייתה החשיפה הראשונה שלך לביטקוין כמכלול, כלומר, אתה נכנסת לזה מהפן המדעי, לא שמעת יותר מדי על ביטקוין לפני כן כמטבע, ספר לי בעצם מה הייתה ההיכרות הראשונה שלך עם התחום, וכיצד היא התפתחה עם הזמן. כן, ההיכרות הראשונה באמת הייתה דרך חביב זוהר, היא הייתה נטו אקדמית, לקח לי כמה שנים to convert, להשתכנע, להפנים את הערכים שהובילו להם, בעצם שנותנים את ה-foundations לחשיבות של ביטקוין, וביחד עם זה גם כמובן איתריום נתן אספקט לגמרי שונה של קריפטו, שהוא באמת, הוא דברים שמסק איתם יותר היום, אבל כן, זה התחיל באיזשהו תחביב אקדמי, עניין אקדמי, ואיזשהו אובסשן כזה של לפתור בעיות יותר ויותר קשות. כשההיילייט מבחינתי, מבחינה אישית, היה בפרוטוקול האחרון שהוצאנו לפני בערך כמה חודשים, הוצאתי עם מיכאל סאטון, שהוא בוגר תואר שני במדעי המחשב בעברית. זה התחיל כתחביב אקדמי, כנהיה אובססיה, אבל באמצע הדרך התחלתי להביא גם את העקרונות, אפשר לומר, פוליטיים ומדעי המדינה, כאלה שנותנים את ה-foundation לקריפטו. החברתיים בעצם, איך ה-trust וה-social implications נקרא לזה של כסף מבוזר? כן. מגניב מאוד. כן, זה אני יכול באמת לשקף על עצמי שהתובנות האלה שנופלות לך איפשהו שם בדרך למה זה כסף בכלל ולאיך כסף משפיע על חברה ולמה צריך לשנות אותו בהינתן שאיכשהו עובד, בהחלט משהו שפשוט לוקח אותך פנימה. גם שמעתי את הדברים האלה מההתחלה בקריפטו כמובן, שבווייט פייפר של סאטושי ודברים אחרים שהוא כתב, זה די בולט. אבל זה לא מספיק לשמוע את זה, אתה צריך ממש לקבל את התובנה הזאת מכל מיני אספקטים. אתה שומע פוליטיקה בעולם, אתה שומע על מדינות שהמטבע שלהן נחרב, אתה קצת מקבל פרספקטיבה היסטורית, זה בתחום של ביטקוין. אתה יודע, כולנו מאוד נוח לנו עם הכסף שלנו, אבל הכסף של אחרים נראה לנו בדיחה. זה מילטון פרידמן, כשהוא מביא את המשל על הכסף של היאפ, של איזה אי בפיליפינים, הוא אומר, לכולנו נראה שהם ישתמשו באיזה אבנים מוזרות, לכולנו נראה שהכסף של אחרים הוא איזושהי אשליה, אבל הכסף שלנו יש בו ממשות, וברגע שאתה מבין את זה, אתה מבין שבכסף שלך הוא אשליה, ואז אתה אומר, אוקיי, אז איך בעצם בונים, מה נותן לאשליה ממשות, מה נותן לה רובסטנס, מה הופך אותה לטובה יותר או פחות, ליעילה יותר או פחות לחברה, אז זה ככה מה שלקח לי באמת שנים לעבוד איתו, ואיתריום בעצם פתחו אפיק אחר של מה החשיבות של פייננס. זה באמת נושא אחר לגמרי. חד משמעית, שגם זה מעניין יהיה לשמוע את הפרספקטיבה שלך. אבל באמת, אתה מפתח דבר שנקרא דאג, שתכף אתה תיתן את הפירוט של מה זה, אבל הגעת לשם במקום שבו בעצם זיהית בעיות בבלוקצ'יין של ביטקוין, בבלוקצ'יין של איתריום, במנגנוני קונצנזוס. ספר לי קצת מה הבעיות שזיהית, מה רצית לפתור, ואיך זה הוביל אותך בעצם לפיתוח של דאג. כן, אז הבעיה מאוד פשוטה, ואפשר לומר אותה בדקה, וזה בעצם הספתח לשנים של מחקר, אבל הבעיה עצמה היא מאוד פשוטה, והיא לא חדשה בקריפטו. כל מערכת קונצנזוס, האתגר הוא כדי כמן. אתה צריך להחליט עם המשתתפים במערכת, מה הדיליי ברשת שלהם. יש לך רשת מסוימת, לא כל כך חשוב כרגע מפרמישן או לא. יש לך מערכת של קונצנזוס, אתה צריך להחליט. האם אתה יודע מראש את הדיליי ברשת, חסם על הדיליי, נגיד, אצלי במערכת 100 מילי שניות, אצלי במערכת 10 דקות, אצלי חסם, לא צריך לדייק. והדיליי רלוונטי, כי זה בעצם משך הזמן שלוקח להגיע להסכמה. בסדר שני כן, בסדר הראשון, כי אתה צריך להחליט, כי אתה צריך להניח שלא 100% מהנוד שלך יתנהגו כמו שצריך, חלק יפלו בגלל בעיות באינטרנט, חלק יופעלו על ידי שחקנים יותר אסטרטגיים ופחות אלטרואיסטים שמצייתים לפרוטוקול. אתה צריך להחליט איזה חלק מהמערכת שלך אתה מחשיב כאונסט. כמשתף פעולה, זה הבייסיקס של כל פרוטוקול קונצנזוס, אחרת לא היה צריך קונצנזוס. עם כל השרתים שלי, רק רוצים לשתף פעולה, רק צריך קצת רנדומנס ואתה מגיע לקונצנזוס.
אבל אם יש לך חשד או חשש, ואתה רוצה להגן מפני קטסטרופות, או אפילו network hiccups, ופשוט בעיות ברשת, אתה צריך להחליט מה נחשב נוד טוב, שמשתף פעולה, ומה נחשב נוד רע, או כושל. וחלק מההחלטה הזאת קשורה לשאלה, עד כמה נוד הזה מתקשר טוב. אם יש לי נוד שתקוע מאחורי firewall בבייג'ין, ולוקח לו דקה לתקשר עם הרשת, זה טוב או לא טוב? אז לביטקוין זה בסדר, ואיתריום הוא יעוף מהמערכת, הוא יחשב כנוד רע. אז דבר ראשון צריך להחליט מה הדיליי ברשת. וכבר ההחלטה הזאת, מתי אתה מחליט אותה? זה hard-coded במערכת שלך, פעם אחת החלטת וזהו, המערכת צריכה לנצח להישאר מההחלטה הזאת, או שזה דינמי. ואלה סוגי השאלות שאתה חייב, שכל מתכנן של פרוטוקול קונצנזוס, חייב לתת את הדעת עליהן, זה בעצם עיקר האתגר. אני רק אתן פרשנות קטנה בינתיים, באמת ברשתות בלוקצ'יין יש את הצמתים, את הנודס, לפי התיאור פה של יוני, שבעצם אלו המחשבים שמתקשרים את הבלוקים ואת המידע אחד לשני כדי להגיע לאמת המשותפת. כולם מחזיקים בעותק של אותה מחברת חשבונאית של הבלוקצ'יין או של מאגר המידע, והם צריכים להסכים על המידע הזה, ובגלל זה יש דינמיקה חשובה של איך התקשורת עוברת בין אותם מחשבים, ומכאן גם צומת או נוד, שזה אותם מחשבים. כן, סליחה. נכון, וחשוב להבין שאם אתה מחליט שהרשת שלך, אם אתה סוגר את הרשת שלך, או שהיא לא סגורה, אבל אתה פשוט מחליט שמבחינת תקשורת, הנודים הלגיטימיים או הטובים במערכת שלך, הם צריכים להיות במרחק ש200 מילי שניות communication delay ברשת, מבחינת התקשורת שלהם. אוקיי, אז יהיה לך פרפורמנס מעולה בתוך הרשת שלך כשהכל תקין, אז אתה תהיה הרבה פחות פתוח לקבל נודים, כי נודים שנמצאים במרחק יותר מ200 מילי שניות יחשבו בעיניך כפורטי, כנודים כושלים או שלא משתפים פעולה עם הפרוטוקול, ומצד שני יהיה לך פרפורמנס מדהים בתוך הקליקה שיצרת, שהיא מאוד ריכוזית, ואם אתה חברה ריכוזית, אם אתה בנק, מן הסתם זה בסדר לך, אתה תעבוד בתוך דאטה סנטר, ו200 מילי שניות יהיה לך סבבה. אם אתה רשת ענקית, אתה תרצה להיות הרבה יותר פתוח, ואתה תרצה גם להגן על עצמך מפני תרחישים, שהאינטרנט יותר איטי. במערכת ריכוזית, איך אתה מגן על עצמך מפני תרחישים כאלה? אתה אומר, אוקיי, היה בעיית ברשת, אתה קורא ל-IT שלך, שיעשה איזה רולבק, או שיחבר את הכבלים, או שיתקן יחזיר את הדאטאבייס לקונסיסטנסי, בסדר? אני כמובן מגזים בקלות וברול שנתתי פה ל-IT, אבל בערך זה, אתה פחות נזהר מדומסדיי. אומר, אוקיי, נטפל בו. כאן אתה צריך להיות, אין לך מישהו ריכוזי שיכול עכשיו לתקן את המערכת, to plug in, to plug out. אתה צריך שהמערכת תעבוד בכל התנאים, וכאן יש הרבה טרייד-אופים, אתה צריך להחליט עד כמה אתה חששן. מה, אתה רוצה עכשיו בלוג ב10 דקות כי אתה נורא חששן, או כי נוצרת ב-2009? מצד שני, אתה רוצה בלוג כל 200 מילי שניות, כמו מערכות 6 היום, והן מאוד מבוססות על זה שהכל בסדר, ו-200 מילי שניות זה עובד. אתה צריך להחליט פה כמה אתה חששן, וכמה אתה you're optimizing for safety, or for security, or for speed. כן, אז המהירות מול הבטיחות, זה הטרייד-אוף העיקרי. ובעבודות שלנו, זה עיקר הטרייד-אוף שרצינו להוציא, רצינו למה אתה יכול לקבל את הטוב בשני העולמות. גם להיות הכי מהיר שאתה יכול בזמני שלום, כשהרשת עובדת כמו שצריך, וגם בטיחותי, כמובן בימי שלום, אבל גם כשהרשת נופלת. כן. זאת המטרה. אז בעצם מה שאתה מתאר זה סיטואציה שבמסגרתה אתם מנסים לפתור, הבעיות שאתם זיהיתם זה את אותן בעיות שהן המדוברות ביותר היום בתחום, וזה מה שנקרא טרילמת הבלוקצ'יין. ראיינו בפודקאסט מדברים קריפטו גם את אורי קולוטני, מנכ"ל סטארקוור, שבא ותיאר גם את הטרילמה של הבטחה, ריכוזיות סלש ביזור וסקלביליות, שזה היכולת של הרשת להתמודד עם ביקושים גדולים יותר, ולמעשה לכל אחד מהתתי תחומים האלה יש אין ספור תתי תחומים שהם בעלי השפעה, כמו למשל איך עוברת התקשורת בין הצמתים, כמו למשל באיזה מהירות היא עוברת וכל הדברים האלו, כמה צמתים יש, כי זה בעצם משליך על האופן שבו מתבצע הקונצנזוס ועל המהימנות והאמינות של המערכת והרשת עצמה כמכלול. ובעצם אתה רצית לפתור את הטרילמה בדרך אחרת, נכון?
נכון, יש פתרונות שהם אורתוגונליים אחד לשני, למשל, פתרון של סטארקוור הוא קשור לסקלביליות. סקלביליות זה מילה שמחזיקה שני דברים, נכון? מחזיקה מהירות ומחזיקה את ה-throughput, כמה אפשר. אז אתה יכול לפתור את הספיד וה-throughput בשני דרכים שונות. אז יש פתרונות שהם פשוט אורתוגונליים אחד לשני, והם שניהם עוזרים לפתרון הטרילמה. בסדר גמור. אז זה באמת הוביל אותך לפתח טכנולוגיה או סוג של Distributed Ledger Technology, מונח שנקרא DLT, שהבלוקצ'יין נכנסת לתוך הקטגוריה של הדבר הזה, ובאותה קטגוריה יש אלטרנטיבה. מה זה דאג, מה זה הראשי תיבות של הדבר הזה, איך זה עובד ומה זה שלם בבלוקצ'יין. אוקיי, אז אני מציע שאנחנו לא נדבר בכלל על דאג, ונשכח, ושכל התעשייה תשכח מדאג. בואו נדבר על קונצנזוס מקבילי, או asynchronous קונצנזוס, אם נשתמש במונח פחות מדויק, אבל יותר קליט. קונצנזוס אסינכרוני. קונצנזוס אסינכרוני, המשמעות היא, שבעצם קונצנזוס, בין אם אתה רוצה או בין אם אתה לא רוצה, בין אם אתה מתכנן את זה במפורש או לא, הוא עובד בסיבובים. הצמתים מדברים אחד עם השני, מחליטים מה קרה מאז הסיבוב הקודם, נגיד הסיבוב הקודם, בביטקוין הסיבוב הקודם היה לפני 10 דקות, בסדר, אבל בגדול, פרוטוקולים אחרים אצלם הסיבוב הוא 15 שניות, הצמתים מחליטים מה קרה בסיבוב הקודם, ולפי זה מחליטים מה יקרה בסיבוב הזה, מפרסמים את התוצאה, ומתחיל סיבוב חדש. עכשיו, כמובן, לכל מיני פרוטוקולים יש דינמיקות אחרות ומאוד שונות לגבי איך נראה הסיבוב הזה, ועד כמה הוא baked in בתוך הפרוטוקול, או שהוא פשוט implicit. אבל בגדול, כל הפרוטוקולים עובדים בשיטה הזאת. עכשיו, השאלה היא, אם הסיבוב שלך הוא באמת נראה ככולנו יושבים, כל הצמתים מדברים אחד עם השני, מקבלים החלטה, מפרסמים את התוצאה בצורה מסודרת, אז זה נקרא פרוטוקול סינכרוני, כן? שהוא בעצם אומר, מחכים שנסכים, לא משנה אם זה כרגע 10 דקות או 200 מילי שניות, מחכים שנסכים, מפרסמים את ההסכמה, מפרסמים בלוק, יכול בלוק של proof of work, proof of stake, לא משנה. בעצם אוסף הטרנזקציות החדשות שנוספו ללג'ר, פלוס איזשהו חיזוק למה שקרה עד עכשיו. ככה עובדים פרוטוקולים סינכרוניים. בפרוטוקול אסינכרוני, שוב, אני אשתמש דליברטלי במונח שהוא לא לגמרי הדוק, אקדמית, אבל... אז פרוטוקול אסינכרוני, הוא יאמר, לא, בוא נעשה את זה הרבה יותר רועש ומהיר, קצת כאוטי נראה, אבל מהיר, כל אחד מהמשתתפים יפרסם כמה שיותר מהר, אפשר לדבר על כמה, אבל כמה שיותר מהר את כל הטרנזקציות שהוא רואה, לא יחכה לדבר עם אחרים, לא יחכה להסכים עם אחרים, אני שובר את הסדר בסיבובים האלה. אני פשוט אומר, כל מיינר, כל משתתף בפרוטוקול, כל הזמן מספר מה הוא רואה מהצומת שלו, ואז נוצר לך בלגן, כי כל הצמתים מפרסמים דברים שיש ביניהם קונפליקטים לכאורה, או עשוי להיות ביניהם קונפליקטים של דאבל ספנד וכאלה, ואתה מקבל איזשהו מהירות או smoothness של הדינמיקה, כי פשוט כל משתתף כל הזמן מפרסם, והפרוטוקול צריך לעשות סדר בדבר הזה. הסידור הזה של האירועים, הוא מאפשר את העקביות, את ה-consistency, כי בעצם אחרי שאני רואה בלגן מול העיניים בלג'ר שלי, אני צריך לסדר אותו. אז אם אתה שואל מאיפה מגיעה המילה דאג, היא מגיעה מזה שכשכולם מפרסמים כל הזמן דברים שהם רואים, הבלגן הזה נקרא דאג, זה Directed Acyclic Graph, זה גרף קשיר חסר מעגלים, שזה בעצם, תחשוב פשוט על גרף של בלוקים, שכל אחד מצביע לא רק על השרשרת הארוכה ביותר או הכבדה ביותר, אלא על כל הבלוקים האחרונים שהוא ראה. אז נוצר לך פשוט ויזואלית דאג, זה אין איזה שום קשר כמובן לפיש, כן. אבל אז נוצר לך דאג, והדאג עצמו הוא לא משהו מעניין, הוא לא הפתרון או הבעיה, זאת הטעות שאנשים עשו בתעשייה, הם חושבים שדאג הוא פתרון למשהו. דאג הוא לא פתרון לשום דבר, זה כמו שתחשוב שצ'יין זה פתרון למשהו. לא, ה-longest chain in proof of work זה פתרון לבעיה מסוימת, אבל צ'יין עצמו, סטאטו שלא המציא את המושג צ'יין, ואנחנו לא המצאנו את המושג דאג. דאג זה data structure, זה כמבנה נתונים ידוע. דאג מאפשר לך לנסח את הבעיה של קונצנזוס, את האתגר של קונצנזוס בצורה מאוד raw, כלומר, אתה מסתכל על מערכת ואומר, אוקיי, יש לי
יש לי מערכת, בצורה הכי בסיסית, כל המשתתפים מספרים לכולם כל הזמן מה קורה במערכת, ועכשיו מפתחי הקונצנזוס צריכים לתת לנו אלגוריתם, הפרוטוקול, לעשות סדר באירועים ובקונפליקטים. הבנתי. אז אני אנסה באמת להסביר את זה שוב, ויש לנו רשת בלוקצ'יין, בלוקצ'יין זה שרשרת בלוקים, ואנחנו יודעים שזה סינכרוני, מכיוון שכמו שהסברת, מחכים שבלוק יחרה, כדי להתחיל לעבוד על הבלוק הבא, וליצור ככה את האמת המשותפת בין כל הצמתים, בין כל המחשבים שמריצים את התוכנה, כשהמטרה המרכזית היא בסופו של דבר ליצור בעצם מערכת מבוססת אמון, מבלי שיהיה צורך באמון בגוף ריכוזי או בשחקן בודד. עכשיו, כמו שהבלוקצ'יין עושה את זה לעסקאות חשבונאיות כמו ביטקוין, או לחוזים חכמים יותר מורכבים כמו איתריום, היא עושה את זה ברצף ליניארי, יש בלוק מספר 0 ו-1 ו-2 ו-3, מה שדאג עושה כטכנולוגיה או כפרוטוקול או כמבנה נתונים, זה לזרוק את הכל ביחד כבלגן. כלומר, אם אני עכשיו רואה שאתה עשית עסקה ושהוא עשה עסקה ושהיא עשתה עסקה וכולם עשו עסקות, אני רואה את כל העסקאות האלה, אני יורה אותם לתוך בלוקים קטנים יותר, כי זה קורה במהירות הרבה יותר גבוהה, והתפקיד של האלגוריתם, כמו שיש בביטקוין מנגנון קונצנזוס שמסתמך על כוחות חישוב, פה האלגוריתם שגם נשען על כוחות חישוב פשוט בצורה אחרת, צריך למפות בצורה נכונה את העסקאות, כדי לדהוג שאם אני עושה עסקה או רואה עסקה שקרתה כאן, אני לא יאשר עסקה אחרת שחולקת את אותן כתובות או חולקת את אותן כספים. כי הרי המטרה כאן בזה שאנחנו יוצרים אמת משותפת, היא לפתור את הבעיה המרכזית, וזה הבזבוז הכפול, שאני לא יוכל להשתמש באותו כסף פעמיים, אז הדאג נותנת לנו יכולת נתונית אחרת לעשות זאת עם ארכיטקטורה שונה. האם פרשנתי את זה נכון? מדויק, אתה מוזמן לכתוב את הפרשנות להרבה מהמאמרים שלנו, זה יתקבל ככה טוב יותר. עוד מטאפורה שאפשר להשתמש בה זה, הזכרת את הליניאריות, וזו מילה מאוד נכונה, בבלוקצ'יין קלאסי, אתה יכול לדמיין את כל היוזרס כאנשים שמחכים בתור לבנק, ויש קלרק אחד, פקיד אחד שמטפל בכולם, וזה טוב, כי אז באמת הוא דואג שיש עקביות, שאתה לא יכול לעשות דאבל ספנד, שמספר 3 בתור ומספר 7 בתור, מספר 7 בתור לא יכול לעשות משהו שסותר מספר 3 בתור. אז הוא מטפל בכולם אחד-אחד, וקונצנזוס אסינכרוני, אם אתה רוצה, אתה יכול לקרוא לזה דאג, קונצנזוס אסינכרוני אומר, אוקיי, נשים פה הרבה פקידים. הם ישרתו את כל הלקוחות כמה שיותר מהר. אם אתה יכול, אם יש לך בחדר, אם יש לך באולם של הבנק, מקום ל1,000 פקידים, שים 1,000 פקידים. תן ליוזרס שירות כמה שיותר מהר. האי סובלנות זה הערך היסוד פה. אל תיתן אף אחד לחכות. הגעת לבלוקצ'יין, תן את הטרנזקציה שלך ולך הביתה. תוך כמה שניות, רצוי תוך כמה שניות, אם זה לוקח יותר אז לוקח יותר, מאחורי הקלעים יש סידור שכל הלקוחות אגב יכולים להריץ בפלאפון שלהם ולראות מה קרה. זה לא, אין פה משהו נסתר. כולם יכולים לראות איך הטרנזקציות שהפקידים אישרו וחתמו עליהן מסודרות בצורה מסודרות, ובעצם אנחנו משחזרים את הליניאריות. בסוף פרוטוקול קונצנזוס חייב לשחזר את הליניאריות של המערכת כדי שתהיה עקביות באמת משותפת כמו שתיארת. אוקיי, זה באמת היה מרתק. אני רוצה להציף פה שאלה, כי באמת אחת מהדוגמאות הראשונות לאימפלמנטציה כלשהי שמבוססת על קונצנזוס הסינכרוני, הייתה איוטה בשנת 2017, שהייתה הרבה מאוד ביקורת על צריך לשתות. הייתה הרבה מאוד ביקורת על השימוש בעצם בקואורדינטור, בסיקוונסר, בעצם בסוג של אלמנט ריכוזי שנמצא בתוך אותה מערכת, שהוא זה שמסדר את התור מחדש, אחרי שזורקים בבלגן על הפקידים את כל העסקאות, כל הלקוחות וכל הדברים האלה, אותו קואורדינטור בא נכנס למשוואה וזה הוא זה שעושה את הסדר, והוא נועל על ידי גוף ריכוזי. אז האם זה קיים גם כאן, או שמה יש פה משהו חדשני לגמרי שתכף תסביר אותו גם כן? עוד דקה, אנחנו חוזרים. אני רוצה לתת לכם הצצה לאחד מהדברים שאני הכי נהנה לעשות בשנה האחרונה. מסלול
בלוקצ'יין אקספרט. קורס ייחודי וממוקד עם הסמכה רשמית של הלשכה לטכנולוגיות המידע בישראל שיהפוך אתכם למומחים בטכנולוגיית הבלוקצ'יין. מאחורינו כבר כמה מחזורים, יותר מ100 משתתפים, ביניהם רואי חשבון, עורכי דין, סוכנים, יועצים, בכירים בתעשייה המסורתית ובתעשיית הקריפטו, וכולם באו ללמוד מהמרצים המומחים ביותר בתעשייה. הבלוקצ'יין הוא אחד מהתחומים הלוהטים ביותר בעולמות הפיננסים והטכנולוגיה, ולמרות התקופה המאתגרת שהשוק הזה עובר, החברות והתאגידים הגדולים בעולם, כמו בנק לאומי, ויזה, פייפל, ג'יי פי מורגן, מבינות שהטכנולוגיה כאן כדי להישאר, מגייסות עובדים ומפתחות מוצרים במרץ. אבל העובדים האלה צריכים ידע והכשרה מקצועית, וזה בדיוק מה שאנחנו מספקים. אם אתם רוצים לקדם את הקריירה והעסקים שלכם ולהיות בחזית של עולם הטכנולוגיה והתעסוקה של המחר, זאת ההזדמנות שלכם. שריינו את מקומכם במחזור הבא של בלוקצ'יין אקספרט. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להשאיר שם וטלפון בקישור למטה, ואנחנו נדאג לשאר. השאלה לא מתחילה. אנחנו דיברנו מקודם על זה שדאג הוא לא פתרון לשום דבר. דאג הוא ניסוח נכון של הבעיה של קונצנזוס. אז מה שקרה בתעשייה של קריפטו, זה שבגלל שתעשיית קריפטו נחשפה לה, לא משנה אם בצדק או לא בצדק, נחשפה לה למושג דאג דרך זרוע המרקטינג של היוטה, אנשים חשבו שדאג מייצג פתרון. ולכן אני מאוד נמנע מלהשתמש במושג דאג, כי זה כמו שאני אומר, הקונספט שלי הוא מבוסס שרשרת. אוקיי, אתה מנסה, זה לא מעניין, אתה צריך לסדר את הדאג בצורה מסוימת. אם אתה עושה את זה עם proof of work או בלי proof of work, זה עולמות שונים. אם אתה עושה את זה עם קורדינטור או בלי קורדינטור, זה עולמות שונים לחלוטין. הבנתי אותך. אז בוא באמת ספר איך אתם עושים את זה עם קספה. מה זה קספה? אז אוקיי, קודם כל נספר את זה, איך עושים את זה תיאורטית. אז תיאורטית, יש לך את המיינרים שעושים proof of work, משתמשים בכוח החישובי שלהם כדי ליצור בלוקים, כמו שאתה מכיר מביטקוין. רוב השאלות על הפרוטוקולים שלנו, זה פרוטוקול ספקטר, פרוטוקול פנטום גוז דאג, והפרוטוקול החדש הוא דאג נייט. תכף אני אעשה סדר בפרוטוקולים האלה, אבל המשותף להם הוא שרוב השאלות שאתה שואל את עצמך, איך זה עובד שם, התשובה היא כמו בביטקוין. מיינר מקבל בלוק, רואה את הלג'ר, עושה proof of work, מכניס טרנזקציות חדשות, עמלות, כל מה שאתה מכיר מביטקוין, כמעט הכל אותו דבר. מה שונה? שונה שהמיינר מכניס לבלוק שלו פוינטרים, לא רק לשרשרת הארוכה ביותר, אלא לכל הבלוקים האחרונים שהוא ראה ברשת, זה דבר ראשון ששונה. ודבר שני, שאם אתה רוצה להבין האם טרנזקציה מסוימת התקבלה או לא, לא מספיק לך לראות האם היא בשרשרת הארוכה ביותר, כי כבר אין כזה דבר. גם אם היא מופיעה בדאג, יכול להיות שהיו קונפליקטים בצד אחר של הדאג, ואתה צריך באופן מבוזר, בלי שום קורדינטור ובלי שום טריקים. אתה פשוט צריך לתת אלגוריתם שיחליט האם זה נכנס או לא נכנס. אז אנחנו כמה לא נכנסה את הפרוטוקולים פה, אני אתן את האינטואיציה. האינטואיציה היא... לפני שאתה נותן את האינטואיציה, לטובת מי שלא מכיר את חוק השרשרת הארוכה ביותר בביטקוין, תוכל לתת על זה הסבר קצר? כן, אז בוודאי. אז בביטקוין, אם כל שרשרת באופן אינדיבידואלי היא עקבית, שרשרת לא יכולה להפעיל סתירות. אבל, אז איך יש סתירות פוטנציאליות בביטקוין? מיינר אחד קרא בלוק, נגיד מספר 700, ושחרר את זה לרשת. בזמן שהוא שחרר את זה, מיינר אחר במקום רחוק מהרשת, שעדיין לא קיבל את הבלוק שלו, או שעשה כאילו הוא לא קיבל את זה, זה לא משנה אם הוא רחוק בגלל שהוא מאחורי firewall, או כי הוא אסטרטג, זה לא תוקף, זה לא משנה. הוא לא קיבל או לא הכיר בבלוק שלו, וקרא בלוק מספר 700 חילופי. עכשיו, בביטקוין, בין אם הבלוקים האלה לא מכילים קונפליקטים או לא, זה לא משנה, הבלוקים האלה נחשבים כסתירה, ועכשיו מתחילה תחרות. מי יכרה מעל הבלוק הזה את הבלוק מספר 701? והראשון שמצליח, מפרסם את זה, ושאר הנודים, שאר הצמתים הטובים, משתפי הפעולה, שלא נשלטים על ידי התוקף, יכרו את הבלוק שלהם על הבלוק על השרשרת הארוכה יותר, כמובן ישברו שוויון בצורה כלשהי, מי שיתקבל ראשון בדרך כלל. אז בביטקוין סתירות נפתרות בזה, סתירות נראות כמו פיצול בשרשרת, ששני מיינרים, ששני בלוקים נוצרים בו זמנית. שני בלוקים נוצרים בו זמנית בערך, ויכול להיות שהסתירה הזאת המשיכה ליותר מדרגה אחת, יכול להיות שיש כמה ליירים, ואז יש לך שרשרת עם 5 בלוקים, או שרשרת עם 8 בלוקים,
כמובן שדברים כאלה קורים או בגלל שיש באג במערכת בדרך כלל, או שיש תוקף מאוד powerful. אז ככה ביטקוין, והכלל בביטקוין הוא, תאמת את השרשרת שיש לה יותר כוח חישובי, שמייצגת יותר כוח חישובי, והאינטואיציה בביטקוין היא ברורה, ההנחה היא שרוב הכוח החישובי מוחזק על ידי בלוקים טובים. ברגע שההנחה הזאת נשברת, הפרוטוקול נשבר כמו כל פרוטוקול קונצנזוס. אם אין לך רוב ויש לך תוקף במערכת, אתה לא יכול להגיע לקונצנזוס. אז זה, וכאן להראות למה הדבר הזה עובד, זה כלל השרשרת הארוכה ביותר בביטקוין. הפרוטוקול מבוסס דג הכי קרוב ברוחו לביטקוין שאנחנו יצרנו, זה פרוטוקול פנטום גולדדג, כתבתי אותו גם עם אביב זוהר ועם שי ורבוסקי. הפרוטוקול הזה אומר, במקום, עכשיו אני מזכיר לנו רגע, יש לנו עכשיו דג, יש לנו בעצם בלגן. ה-DLT שלנו זה לג'ר עם המון בלוקים שבכל מיני שכבות, פשוט תדמיין בראש שרשרות מחוברות ומפוצלות, ואתה לא יודע מה קורה. אבל האמת היא שאתה כן יודע מה קורה. כי אם אתה יודע ש51% מהרשת לפחות היא טובה, ואם אתה מניח שיש חסם, נגיד, רבע שעה, הכי תגזים מבחינתי, רבע שעה, אין יותר מרבע שעה דילי בין בלוקים, בין צמתים טובים, אז אתה יודע, אז איך יראה על הבלגן? בבלגן אתה תוכל לזהות סדר. באיזה סדר אתה תזהה? סליחה, אתה תזהה שבכל זאת, בוא נתחיל ככה, כשאין תקיפה, הדג יהיה יחסית מסודר. הדג, בסוף צמתים חדשים מצביעים על בלוקים האחרונים שהם ראו, אז הדג לא יהיה רזה כמו שרשרת, אבל הוא לא יתפזר לכל מקום. בסוף יהיה לך מין שרשרת עבה שצומחת לאט לאט. ככה אתה צריך לחשוב על זה ויזואלית בראש שלך. יש דג, זה בעצם שרשרת עבה שצומחת, יכולה לצמוח בקצב האינטרנט, אבל השכבות נבנות לפי קצב התקשורת ברשת, אבל במקביל נוצרים לך הרבה בלוקים. אז יש שרשרת עבה שצומחת, וכשיש תקיפה, מה שאתה יכול לזהות אינטואיטיבית, זה שעדיין רוב הבלוקים, או אתה תזהה איזשהו רוב, 51%, של בלוקים, שהם כן מחוברים היטב אחד לשני. כשהמילה היטב מחביאה פה המון הרבה ניואנסים שאנחנו לא ניכנס אליהם. אז אם בעצם אני מנסה לפרשן, אם בביטקוין אנחנו מגיעים להסכמה על בסיס השרשרת הארוכה ביותר, מתוך תובנה שבאמת הקוראים יבחרו להשקיע את האנרגיה בבלוק שהם חושבים שהוא הבלוק התקין שעומד בחוקים, ואם זה לא יהיה המצב, אז הרשת בלוקצ'יין עצמה לא תקינה כמכלול והקונצנזוס נשבר, אז על אותו משקל אם בארכיטקטורה מבוססת דג נוצרים מלא בלוקים בו זמנית, במקום לחכות שהבלוק הקודם יקרה, הם מצביעים לכל הבלוקים שהם ראו, ולאחר מכן קורה הסדר הבלגן באמצעות האלגוריתם של אחד מהפרוטוקולים, פנטום גוסט-דג, פנטום גוסט-דג, והפרוטוקול בגדול, במקום לבחור את השרשרת הארוכה ביותר, הוא בוחר את תת הגרף או תת הדג הכבד ביותר. אוקיי. ספר לי קצת על הרקע של קספה. בעצם ציינת את אביב, והאם אביב מעורב גם בקספה, ציינת את שי, מי החבר'ה שעומדים מאחורי קספה, וקצת על מה שעבר עליכם עד היום. זאת אומרת, בוא נצא רגע מהזירה הטכנולוגית המעמיקה יותר, ובוא ניכנס פרופר לקספה כרשת בלוקצ'יין, כרשת דג, רשת קונצנזוס וכמטבע דיגיטלי. אז לקראת סוף הדוקטורט ב-2017, גיא קורם פנה אליי ודחף אותי להקים את דג לאבס. הקמנו ביחד את דג לאבס, שזה היה for profit company, למטרת מימוש דג. בזמנו לא החלטנו עדיין על המודל, אבל גייסנו כסף ממשקיעים, לא בקרייז של ICO, זה היה כסף שיחסית נתון במונחי קריפטו של אז, כמה מיליוני דולרים, בעיקר מפוליצ'יין, מי שמכיר, ופתחנו חברה בארץ, לאורך החברה הרבה תהפוכות, ורכבת הרים רגילה של סטארט-אפים. ובגדול אני הייתי המוביל של
כן, לטוב ולמוטב, אני הייתי המוביל של החברה. בסוף, בשלב כלשהו, הורדתי דאגלס מהמפה, וצמצמנו פעילות כמעט לאפס, ובסוף 21, בעצם קרו במקביל שני דברים. סגרתי דאגלס והוצאנו את קספה. אז קספה נוצרה בתור מבוססת על פרוטוקול פנטום גוזדאג. האנשים, אתה יודע, זה מפתחים שהם, אני לא יודע, כל האנשים שעומדים מאחורי זה רוצים לקבל פומביות. בסך הכל זה קהילה יותר ביטקויניש מבחינת הווייב, אז אני לא, ככה לא רוצה, אבל זה מפתחים של דאג. הדמויות הפומביות היום בקספה, בין השאר זה מיכאל ושי, מיכאל סאטון שציינתי מקודם, באוניברסיטה העברית, היה באוניברסיטה העברית, עכשיו הוא בעיקר בקספה. שי גם דוקטורנט באוניברסיטה העברית, והם בזמנו עבדו בדאגלאבס, אבל עכשיו הפעילות שלהם היא לחלוטין סגנון חופשי, ואין אף אחד שמנהל את קספה, גם לטוב ולמוטב, יש בזה ברור שבביזור הזה יש הרבה חוסר יעילות, אבל ב-long term, אתה רואה שהדברים האלה בונים את עצמם, כי בסוף עכשיו קספה יש בו כל מיני פיתוחים, שהקהילה משתתפת בהם בצורה מאוד ספונטנית, ואין צורך במנהל, והדברים האלה פשוט, הדברים מקבלים ממשות, ואיזושהי אינרציה משלהם, כשאף אחד לא מנהל את הקהילה. מה זה הקהילה? מה כרגע האקוסיסטם שנוצר סביב קספה, מבחינת צמתים, קוראים, משתמשים? אני לא יודע לומר לך מספרים, אבל יש מספרים, כן, יש את כל ה-explorers, ואתה יכול לראות את ה-hash rate, כל המספרים מופיעים בגלוי, אני פשוט לא, not off the top of my head. אוקיי. אז בעצם לפי מה שאתה מתאר, יש כאן קהילה מבוזרת שמנהלת את הפרויקט, ולא בעצם ישות ריכוזית כמו שאנחנו מכירים, שלצורך העניין יש את ה-Ethereum Foundation ואת קונסנזיס בתור שני גופי מפתח שמקדמים את Ethereum. פה אין איזשהו גוף מלמעלה שמניע את קספה קדימה ומכתיב איזושהי מפת דרכים בשיתוף עם הקהילה, אבל מוביל קדימה. כלומר, יותר פיתוח ספונטני על בסיס צרכים שעולים בקהילה עצמה? כן, מה שקורה שאתה רוצה לעשות פיתוח מרכזי, אתה מבקש מהקהילה, או שאתה עושה פיתוח בקטנה, אם אתה עושה לעשות פיתוח מרכזי, אתה מבקש מהקהילה גרנט. ואז הקהילה בנדיבותה תורמת או לא תורמת. שני הגרנטים המרכזיים שהתקבלו היו, אחד להאיץ את כל המקביליות שדיברנו עליה, לאפשר אותה בעזרת כתיבה מחדש של הקליינט, של התוכנה של הצומת, של הקליינט סייד בראסט. זה מאמץ שמסתיים, אמור להסתיים בחודש הקרוב. זה מאמץ שבעיקר מיכאל הוביל, לא הייתי מעורב בו בכלל, לא בגרנט ולא בפיתוח. וגרנט שני, זה לממש שהתקבל, זה לממש את דאגנייט, שזה הפרוטוקול האחרון שמיכאל ואני הוצאנו, שזה מבחינתי הדובדבן בליין הזה של עבודות על קונסנזוס, וגם אותו אנחנו מתחילים לממש, וזה הקהילה מממנת בטובה בחסדה, אנשים פרטיים מהקהילה שמים קספה בארנק של הדפן, אנשים מהקהילה שאני לא מכיר מחזיקים את הארנק הזה, כלומר... שזה בפורומים, בטלגרם, בדיסקורד? זה בעיקר בדיסקורד ובטלגרם. כלומר, בעיקר בדיסקורד, דיונים כאלה זה בדיסקורד, וכמובן שיש קבוצת טלגרם. מגניב. דיברנו הרבה על ביטקוין ועל ההשוואה מול ביטקוין, ואני חושב ששם, אלא אם כן יש לך משהו ספציפי שאתה רוצה להוסיף על במה קספה שונה מביטקוין ואיך זה בא לידי ביטוי, אז אתה מוזמן לעשות זאת עכשיו, אבל באמת אחד מהדיונים שעולים, בין היתר בדוגמה שנתתי עם סטארקוור, זה עניין סקלביליות במודלים שמבוססים על Proof of Work, שבסופו של דבר קספה מבוסס על Proof of Work שהאימפלמנטציה שלו נשענת על דאג, לעומת Proof of Stake, שבאמת אתה לימדת אותי, נזקוף לך את הקרדיט, שיש הרבה חורים בסיפור, וש-Proof of Stake לא בהכרח אומר יותר סקלביליות. אז אני אשמח שתתייחס בעצם
בקונטקסט של סקלביליות להבדלים בין proof of work כמו שמוטמע בביטקוין או בקספה לבין proof of stake שראינו את המעבר הגדול בין איתריום לאיתריום 2. אנחנו יודעים שכלל רשתות הבלוקצ'יין המובילות היום מבחינת נפחי שוק, שווי שוק כמו BNB Chain או פולקדוט או סולנה, הן כולן proof of stake, אז איך זה בא לידי ביטוי שם? כמו שאמרת, הסיפור הזה יש בו חורים. בגדול, זה it's a myth ש-proof of stake יש לו יכולות סקלביליות יותר גדולה מ-proof of work. זה בכלל שחברות אחרות. אני יכול... מה זה proof of stake? proof of stake אומר, במקום להשקיע כוח חישובי ביצירת בלוקים, אתה משקיע כוח כלכלי. בגדול, אתה הקפאת הכסף במערכת בראונד הקודם. זה בגדול מה שמשותף וזה בהנחה שאתה גם לא עושה אותו לליקוויד סטייקינג, כמו שממציאים היום. כן. אז הוא גם לא מוקפא, כן. ובהנחה שגם אין לך backdoor, כמו שהפרויקט עבור, שאתה רומז עליו עשה. אז בגדול זה שכבה לחלוטין אחרת, וזה נכון שהיסטורית, מה שקרה זה, ככל זה פשוט טעות שהיא מקרית, היסטורית. מה שקרה בתעשייה זה שהפרוטוקולים החדשים יותר, גם היו מהירים יותר וגם השתמשו ב-proof of stake. בעיקר בגלל אידיאולוגיות של energy. עכשיו, אני יכול לקחת לך, אוקיי, אז יש פרוטוקולים של proof of stake, יש מערכות של proof of stake שעושות לך 60,000 טרנזקציות בשנייה. בסדר? לי אין בעיה לממש לך את כספם 60,000 טרנזקציות בשנייה. אין לי שום בעיה. אני פשוט אכריז בהארד פורק, כאילו אני צריך לעשות הארד פורק כמו שאין אסור, אבל נגיד בג'נסיס בלוק, על ההתחלה, אני אומר, גודל הבלוקים הוא מתאים ל-60,000 טרנזקציות בשנייה. אז אם יש 10 בלוקים בשנייה, נעשה 6,000 טרנזקציות בבלוק. אין לי שום בעיה. זה לא קשה. הטרייד-אוף הוא עניין של ה-decentralization. נכון? אם אני עושה מערכת שהיא כל כך high throughput, אז להריץ צומת יהיה קשה. אז מי יריץ את הצומת? ה-core devs, או כמה חבר'ה שמתמחים ב-DevOps, יריצו לך צמתים באמזון, אבל צמתים עם high capacity, וזהו. ואז הרשת תשלט לך על ידי 10 צמתים, לא על ידי אלפי צמתים. פרויקט מאוד מפורסם שיש לו סקלביליות מטורפת, כן, לכאורה, סולנה, עשה לך כמה פעמים ריסטארט של כל המערכת. פשוט לא משנה לה כרגע מי גרם לזה, אם זה קשור לסקנדלים של SBF או לא, זה פשוט, זה מערכת שיש לך 12 בערך נודים, צמתים שמריצים אותה. אז אין בעיה ב-proof of work לעשות איזה מהירות שאתה, איזה throughput שאתה רוצה. לגבי המהירות, פרוטוקול דאגנייט האחרון שייצרנו, שכתבנו, הוא פרוטוקול שבהגדרה אתה לא יכול להיות יותר מהיר ממנו. כלומר, הוא משיג לך, הוא דוקר לך את החסמים הבסיסיים שאתה לא יכול לקבל, לאשר טרנזקציה בפחות מ-communication delay באינטרנט. אז במובן הזה, תיתן לי כל סקלביליות של כל מערכת proof of stake, and I can match it ב-proof of work. האם proof of work טוב או לא טוב, זה דיון אחר לחלוטין מבחינת ההשפעות, כן, על האנרגיה. אבל זה לחלוטין מקרי, לסיכום, זה לחלוטין מקרי, שהפרוטוקולים החדשים הם גם הרבה יותר מהירים, ומשתמשים פשוט בהרבה יותר, ב-throughput הרבה יותר גבוה, כי פחות אכפת להם מביזוריות. זהו, זה הקשר היחיד, והוא מקרי לחלוטין. מגניב. אם כבר פתחנו באמת את הרביטול הזה של proof of stake, מה התפיסה שלך באופן כללי כלפי רשתות מבוססות proof of stake, המסרים שמועברים על ידיהם, בין אם זה decentralized network כמו סולנה שהיא לא באמת decentralized, או המהירות, או הדברים האלה, מה בעצם הביקורת שיש בך על proof of stake? אין לי ביקורת גנרית על proof of stake. בגדול יש לך במחנה בתוך proof of work, יש לך שני מחנות. יש לך את המחנה שאומר, בהיסטורית, זה היה דיון שהיה יותר ער בקהילה, כי באופן כללי מחנה proof of work הוא מחנה שקצת יזדקן והתעייף, יחד עם העייפות הכללית של מחנה ביטקוין. אבל יש לך שני מחנות. יש לך את המחנה שאומר ש-proof of work חשוב בשביל בטיחות של הרשת, כן, שבלי זה אין לך בטיחות, וזה נכון שיש אלמנטים של proof of work שמאפשרים לך בטיחות, למשל, פרוטוקול דאגנייט, שהוא מבוסס proof of work, וגם פרוטוקול פנטום,
הם משיגים לך בטיחות נגד תוקף של עד 50%. פרוטוקולי Proof of Stake לא יכולים בהגדרה להגיע לזה. צריכים תוקף שגדול משליש יכול לתקוף, הם מוגבלים על ידי חסמים יותר קלאסיים. אז יש עניין של בטיחות, יש מחנה אחר שאומר, זה לא העניין, זה לא העיקר, העיקר הוא איך עושים bootstrap למערכת של כסף. איך אתה מייצר כסף יש מאין. אם אתה מייצר כסף יש מאין, לפי המחנה הזה, סתם על זה שהחלטת בג'נסיס בלוק, שכך וכך עשית בעצם פרי-מיין ל-100% או לעשרות אחוזים מהספליי שלך, זה לא מתכון לכסף יציב או לכסף שיש לו תכונות טובות. ואני נמצא, אני נמצא, הכל יש, זה לא חד משמעי. אני נמצא יותר במחנה השני, ש-Proof of Work הוא דרך מאוד נכונה לעשות bootstrap לכסף. במובן הזה, אם איתריום לא היה עושה פרי-מיין, אז איתריום הלך בדרך הנכונה של להתחיל ב-Proof of Work, לבנות קהילה בצורה, לבזר את הקהילה, אחרי כמה שנים איתריום כן הייתה קהילה מאוד מבוזרת, מבחינת הקוראים, ואז אם האג'נדה התכנסה לשם, אז לעבור ל-Proof of Stake. זה נראה לי דרך נכונה. גם אם אני מאמין בבטיחות של Proof of Work, זה עדיין נראה לי הדגש הוא על איך בונים את המערכת, איך עושים לה bootstrap. כן. ובקונטקסט הזה באמת, איך מתבצעת הקריאה בקספה? זאת אומרת, האם צריך GPUs, כרטיסי מסך, האם זה CPU, האם יש פה אסיקים שהולכים להיות מפותחים לקספה גם כן? עד כמה הקריאה מתאפשרת להתבצע בביזור? אז קודם כל, בימים הראשונים של קספה, אני הייתי בטוח שיהיו 3 קוראים, אז לא עשינו שום מכנות לזה. פשוט הנחתי שיהיו 3 קוראים, ושהחבר'ה יחרו וזה יהיה פאן, ואני הייתי באקדמיה. מהר מאוד ההש רייט עלה, אז עדיין היו כמה שבועות רומנטיים של CPU מיינינג, ואני חושב אחרי חודש, זה כבר עבר ל-GPU, מישהו פרסם open source GPU, לא יודע מי, או שאני לא זוכר, ואז הקהילה עבר ל-GPU. אני חושב שהיום, ואחרי כמה חודשים מישהו פרסם FPGA, אני חושב שהוא closed source, והיום זה משולב GPU FPGA. מה זה FPGA? FPGA זה חומרה עוד יותר ייעודית מ-GPU, שאתה צריך, אני מדבר על זה בביטחון, כאילו אני מבין בחומרה, אבל זה חומרה שאתה צריך גם לקמפל, צריך לדעת לקמפל קוד אליה, או לכתוב קוד ייעודי אליה, ולא רק שהחומרה היא ייעודית, אלא שגם הקוד, התוכנה שמריצה אותה צריכה להיות כתובה בצורה ייעודית. זאת אומרת שזה יהיה סוג של כרטיס מסך עם איזשהו שדרוג מסוים שמאפשר לו פיצ'רים טיפה יותר מתקדמים. הייתי אומר, יש סקאלה בין הגנריות של החישוב לייחודיות, לייעודיות, כאשר בצד אחד יש לך CPU, מה שכולם משתמשים בו במחשבים שלנו, ובאקסטרים השני יש לך את ASICs ו-GPU, זה CPU ואז GPU ואז FPGA ואז ASICs. האם מישהו מפתח ASICs על קספה? I wouldn't know. אבל סביר להניח שכן, על בסיס הציר הזה שתיארת. הנושא האחרון שאני רוצה להתעכב עליו, זה באמת העניין שאמרת גם שעומד בלב הדוקטורט שלך כרגע, וזה העולמות יותר של הפייננס, מה שהתחיל להתאפשר יותר על איתריום מאשר על ביטקוין, למרות שעכשיו יש איזשהו סקנדל חדש במרכאות עם NFTs על ביטקוין גם כן, אבל פחות ניכנס לזה. אבל איך אתה רואה בעצם את ההתפתחויות של סמארט קונטרקטס, מה שעולמות ה-DeFi וה-NFT מאפשרים, מה הבעיות שאתה רואה בזה, מה היתרונות שאתה רואה בזה, והאם קספה מתממשק שם במשוואה גם, כן? שאלה כללית מאוד. נאמר ככה, קודם כל, כן, אז המחקר שלי היום בפוסט, הוא מתמקד בפייננס. ניתן איזשהו רקע קצר למה קורה היום, מה בעצם האקשן היום בקריפטו, שהתאפשר בזכות, שבעיקר קורה מעל איתריום. באופן כללי, התחושה היא שאין פעילות מעניינת מעל ביטקוין, ושאין שם חידושים, וגם החידושים הם מאוד מאוד אינקרימנטליים ופחות מעניינים, אז אין שם הרבה פעילות לדבר עליה, והסקנדל הזה של NFT הוא סקנדלון, זה לא מעניין, זה באמת לא יעניין אף אחד יותר מכמה ימים. בזכות העובדה שאיתריום מאפשר לך לעשות פייננס מעל בלוקצ'יין,
נוצר מצב שהבאנו הרבה פתרונות לעולם וגם הרבה תחלואים מהעולם. אנחנו בעצם מחכים הרבה דברים שכבר קורים בטרדישנל פייננס. סליחה, אז אחד הדברים שקורים בטרדישנל פייננס, זה אלגו טריידינג. זה יושבים לך חבר'ה עם חיבור תקשורת יותר קרוב לוול סטריט, ועושים לך מניפולציות. עכשיו, זה הרבה, נכתב לזה הרבה, זה כסף מטורף, זה הרבה יותר ממיליונים, הרבה יותר ממיליארדים בתחום הזה, של אלגו טריידינג בטרדישנל פייננס. עכשיו, בקריפטו, תחשוב על מיינר בקריפטו, הוא לא צריך, הוא כמו IT פרסונל בוול סטריט, רק שאין לו רגולציה ממנה. תחשוב על זה, מיינר לא צריך לקבל תקשורת קרוב לוול סטריט, הוא וול סטריט, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה עם הבלוק, אז הוא יכול לקחת את הטרנזקציה ולעשות לה... כל עוד זה בחוקים של הקונצנזוס. אז זהו, שחוקי הקונצנזוס הם מגיעים רק אחרי. חוקי הקונצנזוס מגיעים רק אחרי שקראת את הבלוק, אבל בין השלב של תחילת הראונד, בוא נקרא לזה, כשהיוזרים שלחו לך את הטרנזקציות, לבין הרגע שאתה מספר על מה ראית ובאיזה סדר, אין, זה ווילד ווסט. בהגדרה, הפרוטוקול לא יכול לדעת מזה. נכון. אז המיינר עושה מה שהוא רוצה, והתחום הזה נקרא בקריפטואית, הוא נקרא MEV, Minor Extractable Value, או Maximum Extractable Value, וזה תחום שבאמת יש בו, כן, יש בו white hats and black hats, ואנשים שהם white hats הם חושבים שהם black hat, ולהפך, יש באמת הרבה פעילות, גם עסקית וגם... אם תוכל לתאר איזושהי עסקה, כדי שהמאזינים שלא יודעים מה זה MEV יוכלו לקבל תמונה בעצם, איך אתה רואה את זה? אז בוא נניח שאתה הוויקטים ואני המניפולטור, אני המיינר. אז בין שלח טרנזקציה ליוניסוואפ, בין רוצה להחליף בין WBTC, בין Wrapped Bitcoin לאתריום. אז אתה עושה את הסוואפ הזה. אז אני כמיינר, אני רואה את הסוואפ הזה. אני אומר, אוקיי, הטרנזקציה של בן, בגלל שהיא קונה איתריום ומוכרת ביטקוין, אז היא תעלה את המחיר של איתריום ביחס לביטקוין. אז לי שווה לקנות לפניך איתריום ולמכור מיד אחריך, למשל. אני בוודאות תרוויח, יש לי אפס סיכון פה. יש לי אינפורמציה שאתה תקנה כמה איתריום. תחשוב רגע על עצמך כליקוויד פרוביידר גדול, יש לך הרבה. לא כליקוויד פרוביידר, סליחה, כטריידר שעכשיו רוצה לעשות את זה, לעשות עסקה גדולה. אז אתה תעלה את המחיר בהרבה, אני נכנס לפניך, אתה עושה את מה שאתה עושה, אז המחיר שלך נהיה גרוע יותר, בגלל שאני הגעתי לפניך, אני יוצא מיד אחריך, ובאפס סיכון, ובאפס חשיפה, הרווחתי על חשבונך. זה נקרא sandwich attack. זה דוגמה למשהו שמיינרים עושים די בקלות, וגם היום יש דאטה שהם עושים את זה, וזה המון כסף. עכשיו, זה דוגמה, או דוגמה כללית של ארביטראז'. טריידר, יוזר עשה איזושהי עסקה, ועכשיו המחיר נגיד ביוניסוואפ, הוא שונה מהמחיר בסושי סוואפ, למשל. אז עכשיו מיינר יכול להיכנס ולעשות את החילופים האלה ולהרוויח מזה. גם השאלה על חשבון מי זה שאלות, חלקן פילוסופיות כלכליות, בחלקן יש גם ויקטים ברור, כמו בדוגמה הראשונה שהבאתי לך. כן, אז איך זה מתחבר בעצם להתפתחויות שאתה רואה ולמה שאתה עובד עליו במחקר? אז זה מתחבר בשני אספקטים. ליין אחד שמחקר, זה קשור למקביליות של הקונצנזוס, או צאצאת הדג. תחשוב שכשהפרוטוקול הוא מקבילי, אז בפרוטוקול שהוא ליניארי, שכל סיבוב יש בעצם קורא אחד, גם אם הוא הוחלט בצורה רנדומית או בצורה של הסכמה, יש בסוף קורא אחד שמחליט מהבלוק, אז הקורא הזה יש את מלוא הכוח. כן, הוא מחליט בעצם, הוא מסדר את הטרנזקציות איך שהוא רוצה. תחשוב שאם עושים את הקונצנזוס מקבילי, אז נגיד אתה עושה את העסקה הגדולה הזאת. אבל אתה לא יכול לפנות אליי, אתה יכול לפנות לכמה מיינרים במקביל. אז אתה יכול ליצור איזושהי תחרות בינינו, איזשהו מכרז בינינו, לראות מי ייתן לך את המחיר הכי טוב, ואם הטרנזקציה שלך מקיימת אפילו, היא כזאת רגישה שאפשר להוציא ממנה הרבה כסף, יכול להיות שאנחנו נשלם לך בשביל העסקה הזאת. אז בעצם זה מה שנקרא קיקבק של MEV, או redistribution של MEV. אנחנו נותנים לך קיקבק, אז במן הזה מגן על היוזר. זה ליין אחד של מחקר שאני עובד עליו. וליין שני זה באופן כללי, מה שקורה היום בכל מערכות קריפטו, זה
כשיוזר רוצה to submit a transaction, כן, לשדר טרנזקציה למיינרים, הוא צריך להיות אונליין. אבל תאר לך שאתה לא רוצה להיות אונליין. אתה רוצה לומר, תראו, אם מחיר איתריום יורד ב5% תוך 10 בלוקים, אני רוצה שתעשו כך וכך וכך. יש איזושהי לוגיקה שאתה יודע שאתה רוצה לעשות. אתה יודע שאתה רוצה לפעול כאשר כך וכך וכך. אבל אתה רוצה ללכת לישון, אתה רוצה עכשיו כמו שקורה בבורסת ריכוזיות, שאתה יכול לשים לימיט וסטופ לימיט וכל הפרקטיקות האלה. כן, נכון. עכשיו, אתה רוצה לעשות את זה לא דרך ברוקר, אתה רוצה לעשות את זה פשוט שהמערכת תעשה את זה אוטומטית. אז מה שאני עובד עליו עם הקבוצה בהרווארד, זה איך לבנות בעצם מערכת שמאפשרת לך לערוך אינטראקציה עם הרשת כשאתה אופליין. להגדיר מראש את מה שנקרא if this then that. כן. כמו financial if this then that. אתה אומר למערכת, אם כך וכך קורה, אסור לי כך וכך, והנה הגז שאני מוכן לשלם, בעצם אתה משתתף במכרז כשאתה ישן. כן. וזה בטח מאוד מאוד מורכב גם בקונטקסט של האורקל שאתה צריך להשתמש עליהם ודברים נוספים שאנחנו לא ניכנס אליהם עכשיו. שתי שאלות אחרונות שאני רוצה לסיים איתך איתן. קודם כל, כשאתה מסתכל קדימה באמת על הידע שיש לך על האימות של התחום חווה ועל איפה שאנחנו נמצאים היום, מצד אחד מקרים כמו לונה, שאמורים לשקף במובן מסוים דבר שנקרא DeFi או DAOs, מקרים כמו FTX והזעזוע שהשוק חווה ב-2022, כיצד אתה רואה את ההתפתחות קדימה באופן כללי בתעשייה, מה הטרנדים שיותר מעניינים אותך, ודבר שני זה איך הטרנדים האלה גם באים לידי ביטוי בקספה, כלומר כיצד אתה רואה את קספה מתחבר לשם, האם יש DeFi ו-NFTs על קספה, ודברים מהסגנון הזה. אז כן, 2022 הייתה שנה איומה, הרבה אנשים סבלו מאוד מהבעיות האלה, וכמו שאמרת, הבעיות שקרו ב-2022, כולן, רובן המוחלט היו בעיות לא של DeFi, היו בעיות של Centralized Finance, או שמתחזי DeFi, וברור שזה נתן מכה אנושה בעצם לעניין של אנשים מחוץ לתחום, בתחום. אנשים מבחינתם, הם לא יודעים את ההבדל בין מבחינתם זה בלוקצ'יין, הם לא יודעים שזה פשוט היה traditional finance עם מערכות קריפטו, ו-DeFi זה קריפטו. אז ייקח זמן לשקם את זה. בסוף, ב-long term, זה כן מחסן את הקהילה מפני דברים כאלה. בסוף אנשים, בקרייז הבא, יש לקוות שאנשים ילכו פחות שולל אחרי דמויות משיחיות כאלה, כמו SBF וכדומה. אתה יודע, זה עניין של, אני חושב שזה כן יגרום בוא נאמר, זה כן הרס קצת את הכיף, נכון? יש איזו תחושה עכשיו שקריפטו בנייה טיפה לפחות כיף, יש יותר עבודות מסודרות כאלה, אין חורף. כן, חורף, אבל גם אין כזה תחושה של בלגן בלגן חיובי כזה, כמו שהיה בשנים האלה שאתה יודע, מפתחים באו, אתה לא יודע מי הוא, אבל אתה יודע שיש לו סודני מגניב, ושהוא באמת מתעניין בפרויקט, או בקוד בצורה מאוד אותנטית. במובן מסוים הדבר הזה כן קיים בקספה. הקספה היא, אני חושב פשוט באופן טבעי, כל כמה שנים בעצם יש לך פרוטוקול proof of work, או יש הזדמנות לפרוטוקול proof of work, שהוא באמת fair launch ונטו קהילתי, ובעצם יש לך מקום לפרש בלאד להיכנס. תאר לך שאתה סטודנט, ובמדעי המחשב, או סתם, ואתה מתאהב בקריפטו. ואתה מתאהב ביסודות הראשוניים של זה, בביזור, באיך בונים את המערכת, את העצמתים, כל אחד מריץ צומת, כל אחד מוודא. אתה לא יכול להריץ סולנה. אתה לא תלך לסולנה, לאיפה תלך? אז זה היה לך את ביטקוין. אחרי כמה שנים היה לך את לייטקוין. אחרי זה היה לך את מונרו. אחרי זה היה לך את גרין. ואז השאר של קספה. אז התחושה שלי, שזה קספה נמשכים אנשים שהם excited על כל הקונספטים, על העקרונות שהובילו את ביטקוין, ושהם עומדים מאחורי proof of work, שזה באמת, הרשת היא אנונימית במובן הזה שאני לא יודע, אני לכאורה כאילו הקמתי את קספה, אני לא יודע, רוב האנשים אני לא יודע מי הם. גם רוב המתכנתים אני לא מכיר. אולי ביוזרניים אני מזהה פה ושם, אבל זהו. וזה אנשים שאין להם באמת פעילות ללכת אליה בתחום במטבעות אחרים של proof of work. אז יש איזו תחושה שקספה משמר את הפן הזה, ושיש שם מקום
אנשים, בין אם רוצים להיות אנונימיים או לא, להיות חלק מהחגיגה. זהו, שאלתך השנייה. על ההתפתחויות שאתה רואה לעתיד, והאם על קספה הולך להיות גם סמארט קונטרקטס, אימפלמנטציות של DeFi ודקסים ופולס ו-NFTs. אז ככה, נראה לי שהמסלול הנכון, לא רק לקספה, אלא לכל פרויקט היום, הוא קודם כל להתכתב עם קהילת DeFi הקיימת. שזה אומר, גם אם אתה יוצר לעצמך, גם אם אתה L1, אתה מערכת בלוקצ'יין עצמאית, לשרת את אקוסיסטם DeFi הקיים, מה שנקרא Data Availability Layer, אם אתה מכיר את המושג, זה בעצם לומר, אנחנו גם נשחק גם נלבש את הכובע של L2 או Sidechain, שזה בעצם Sidechain זה באמת L1 נפרד. אבל גם לתת את השירות של להיות L2 ל-DeFi קיים כמו איתריום. זאת אומרת, ליצור גשר שיעביר את הפעילות, כמו שבמובן מסוים פוליגון עושים, כמו שסטארקוור עושים, לשמש כפלטפורמה, שהאקוסיסטם של איתריום, שהוא הפורח והצומח ביותר בתחומי ה-DeFi וה-NFT, יוכל להתקיים במקביל גם על קספה. כן, מה שקורה היום עם הפרויקטים שציינת, כן, זה באמת, זה פרויקטים שבכלל באיתריום, איתריום מתפרק לך לסאב אקוסיסטמס נפרדים. הבעיה העיקרית ברולאפס וב-L2 בכלל באיתריום, זה שאין לך קומפוזביליטי, אתה לא יכול לעבור נגיד מארביטרום לסטארקנט, לפוליגון, יותר מאשר סתם בטכנולוגיית גשר. אתה לא יכול לדבר בצורה אוטומטית, אתה לא יכול שהיוניסוואפ פרו יעשה משהו, וזה יקרה שם. וזה יקרה שם בצורה אטומית, אתה לא יכול. אז במובן הזה, האקוסיסטם של איתריום הוא fragmented, והוא עובר את הפרגמנטציה הזאת יותר ויותר, ככל שהפרויקטים של רולאפ ימשיכו לקבל תאוצה. אז הדברים האלה קורים בכל מקרה. אז האיתריום, כאילו, איתריום מאבד את זה כמו סופרנובה, אני מדמיין, משהו שהוא נהיה כל כך מסיבי, ואז הוא מתפוצץ פשוט ונהיה לך fragmented. ככה אני מדמיין מה שקורה לאיתריום. אז בפרגמנטציה הזאת, אתה צריך לתת שירות של, כן, שירותי DeFi בתוך שירותי קונצנזוס עבור DeFi, בתוך האקוסיסטם הזה שנוצר. בין אם אתה באופן מקביל, אתה גם L1, אתה חייב להיות גם... ומבחינת הסקייל של קספה, אתה רואה אותו כיכול לעמוד, to live up to the task, כלומר... תן לי, 60 טרנזקציות בשנייה אתה רוצה, אני אתן לך. לא, תוך שמירה על הביזור. בסוף אתה צריך לראות, כן, זה לא קשור ליכולות של קספה, זה קשור לאיזשהו טרייד-אוף שאתה צריך להחליט עליו. אם הפרוטוקול שלך בכל מקרה משיג את הלימיט שאתה יכול, הלימיט שאפשר להשיג, אז עכשיו זה כבר עניין של בעצם איך המפתחים של הפרוטוקול מחליטים איפה לשים את הקו. אז במובן הזה, קספה, אנחנו לא נגיע 60 טרנזקציות בשנייה, כי זה קומפרומייז שהוא אי אפשר לקבל, אבל אתה יכול להגיע לאלפי ויותר טרנזקציות בשנייה, אם אתה עדיין נשמור על המערכת מאוד מבוזרת. מגניב. למי שרוצה לקרוא עוד על קספה, או לעקוב אחרי חומרים שאתה משתף, אם אתה משתף, איפה אפשר לעקוב, למצוא, לקרוא? זה באמת מבוזר. יש את הדיסקורד של קספה, יש קבוצת הטלגרם, יש את הטוויטר שלי, השטג, ובגדול לחפש, לא יודע, אין לי מושג איפה מוצאים את כל החומרים. אני כל פעם עושה גוגל פשוט לשאלה הרלוונטית ומגיע. מגניב. אז אנחנו כמובן נדאג שגם הלינקים יהיו בתיאור של הפרק. תודה רבה, יונתן. תודה שאתה. אם כבר נשארתם איתנו עד עכשיו, איזה כיף לנו. נשמח שתדרגו אותנו באפליקציות השונות, כדי שנוכל להגיע לכמה שיותר אנשים. כמובן שתשתפו את הפרק עם חברים, משפחה וכדומה. ואם אתם מעוניינים להמשיך ללמוד על עולמות הבלוקצ'יין והמטבעות הדיגיטליים וכיצד הם נוגעים בכם, בעסק שלכם, בקריירה שלכם וכמובן בעתיד הכלכלה והכסף, אני מזמין אתכם להיכנס ל-cryptojungle.co.il לקבל את כלל המידע מהמדריכים החינמיים ועד הקורסים המלאים והמקיפים והגדולים ביותר שתוכלו למצוא בארץ, המעמיקים ביותר, אז חבל שתפספסו. נתראה בפרק הבא.